התחנה הייתה כמובן מלאה בהמולה של אנשים, פתאום מתחיל לשמוע צרור יריות, בהתחלה קטן, ופתאום הוא התגבר, ואנשים מסתכלים אחד על השני, מנסים להבין מה קורה, ולא מבינים מה קורה. ורק אולי אחרי 2-3 שניות פתאום מישהו צעק פיגוע, ואנשים התחילו לרוץ. תוך כדי אני רואה אנשים נופלים או נחבטים תוך כדי מבריחה, וראיתי חזור אישה שהתעלפה פתאום, ועוד אישה אחת שהייתה עם דם ודברים כאלה, ואז אחר כך חזרתי לזירה, ואז ראיתי באמת שתי גופות מצערות שבאמת גרמו לי פתאום להבין שהיה פה אירוע בסדר גודל מאוד מאוד גדול, וברוך השם שניצלתי ממנו. גם ברצועת עזה, שבה נחריב את החמאס. כפי שהבטחנו ונשחרר את חטופינו, כל חטופינו. אנחנו במלחמה, מלחמה עצימה נגד הטרור בכמה חזיתות. המלחמה נמשכת גם ברצועת עזה, שבה נחריב את החמאס. כפי שהבטחנו ונשחרר את חטופינו, כל חטופינו. ולצערנו גם בירושלים. אנחנו עכשיו במרדף, בכיתור של הכפרים שמהם באו המרצחים, ואנחנו נשיג את כל מי שסייע באדם, כל מי ששילח אותם, ואנחנו ננקוט בצעדים קשים עוד יותר. This morning there was a horrific terror attack in our capital, Jerusalem. 2 Palestinian terrorists murdered Jews on buses at the Ramot Junction in the entrance to Jerusalem. So far, 6 Israelis have been killed. There are many injured, including pregnant women. Every country must now make a clear choice. Are they on Israel's side or are they on the side of the jihadists? 偷偷告诉大家，我最近发现了新法宝 Royal Face 逆时奇迹系列，它有活肤露、全效精华，还有精华霜。尤其我皮肤比较偏干，所以我非常的注重保湿。保湿做得好，肌肤自然烹饪。提亮肤色更年轻，抚平皱纹超有感，而且气色变好。用心保养，每天都更美丽。美吧。